שבוע חדש, אנחנו חרגים, ערב טוב לכם, אתם כאן עם שמעון ריקלין, מנצחים יחד בערוץ 20, דודו אולצפן, ערב טוב. ערב מצוין. תשמע, אני רוצה להגיד לך ניתוח, תן לי עכשיו לנסות להיות כלכלן קטן. תקשיבו, כדאי לכם, בסדר? תשמע, ראש הממשלה נתניהו, אתה יודע שאני אוהב אותו. עכשיו, אמר לי מישהו, ואני יחד איתו פיתחנו את הנושא, שב-2008 היה משבר, המשבר היה פיננסי, כלומר, אל תיבהלו. כלומר, המשבר היה במוסדות, הבנקאים, הבורסות. נתניהו הקים קרנות כדי ליצור מצב רוח טוב, אקלים חיובי, כדי שידעו שהבורסה לא הולכת להתמוטט, יש ציפייה טובה, הבורסה מתיישרת, החברות מסתדרות עם המניות והכל, הוא בא לציון גואל. אבל רק... אומר לי אותו אחד, תכף תתקן אותי, אומר לי אותו אחד, עכשיו אנחנו נמצאים בסיפור אחר. זה לא משבר פיננסי, זה משבר ריאלי, כלומר, זה היצרנים עצמם, זה העצמאים, זה המוסכניקים, זה היצרנים, זה היזמים, זה אנשים שבאמת עובדים בידיים. הם לא צריכים את הקרנות הגדולות שהוא מספר להם 100 מיליארד, 80 מיליארד. הם צריכים את ההלוואות שהוא יבטיח להם. הם צריכים את התחייה בתשלומים, כי יש להם את המשקים הקטנים, את משקי הבית הקטנים, או המשקים העצמאים הקטנים, שהם צריכים לקדם. והוא אומר לי אותו בן אדם, נתניהו מתייחס למשבר הקורונה ב-2020, כאילו זה משבר פיננסי, אבל זה משבר ריאלי, והוא עלול לאבד את האמון. הוא אפילו אמר, עוד אפשר לראות אנשים פה קופצים מהגג, אני מקווה שאני לא מגזים, כי אומרים מי אתה הולך עם השמאלנים, וזה לא קשור לשמאל, יש פה בעיה כלכלית אמיתית. נכון. עכשיו אתה איש כלכלה, אני לא, אני ארכיאולוג. נכון. תגובתך על מה שאני אומר. אז בוא נתחיל. 2008 המשבר היה... פיננסי. זה משבר אשראי, שבעצם אך ורק נוצר בארצות הברית, כל הסאב פריים, כל ההלוואות שניתנו לכל מיני ענקים. כל המשחקים של כל מוסטריט. נכון, ובנו על זה טילי טילים של הנדסה. נכון. ואצלנו זה לא פגע, נכון, אז זה היה לנו נגיד, שלאחר מכן היה סטנלי פישר, שלאחר מכן היה סגן הנגיד של הפד, אבל בוא נגיד, עזוב את 2008, בוא נלך היום. משבר היה לי, נכון? היום המשבר נוגע לכל אחד, לכל בן אדם במדינת ישראל, בין אם הוא שכיר, או בין אם הוא עצמאי. זה נוגע בכולם. זה משבר פיננסי, זה משבר ריאלי, זה משבר שהעולם, האנושות, לא תצא ממנו עוד חודשיים, שלושה, ותגיד, יאללה, אתה יודע, היה קורונה לפני חודשיים, שלושה, שכחנו, טסים, נוסעים, קונים, הכל חוזר. איזה ציון אתה נותן לממשלה פה בטיפול, במשבר? קודם כל, הכלכלי. כי ברפואי לדעתי, הממשלה שיחקה אותה, נתניהו יצא מלך. וגם ברסימטו. אני רוצה להגיד לך שבכלכלי, אנחנו במצב רע מאוד. למה רע מאוד? מכיוון שאיפה שר האוצר? אני לא רואה אותו. ידוע ששר האוצר, משה כחלון, אמור לסיים את תפקידו. לא טוב לך, לא מתאים לך לשבת עכשיו, זה גדול עליך, אתה לא רוצה, מה שנקרא, להשקיע את כל כולך מבוקר עד לילה? שים את המפתחות, לך הביתה. תאמין לי שנתניהו ימנה אנשים אחרים, ואנחנו לא רואים אותו בכלל. איפה היה אתמול? אתה שולח לי את מנכ״ל האוצר, בחייך, פקיד. תגידו, אולי נוח לנתניהו שכך לנו כזה, כי הוא קובע את הכל, כי אם יביאו לו מישהו כמו ניר ברקת, ניר ברקת הוא בן אדם אבל אתה מחפש... הוא בא עם תוכניות, אבל, הוא בא אבל עם... אתה מחפש פתרונות, ולכן אני מתחבר... לא, נתניהו מביא בכלכלה, בוא, כן, דודו. ולכן אני... בינינו, נתניהו לא צריך אף אחד בשביל זה. אני מסכים לך, אבל מבריק. יש כל כך הרבה דברים על הראש, בזמן חירום, לא רק הכלכלה על הראש שלו, הבריאות על הראש שלו, הביטחון על הראש שלו, הרבה דברים על הראש שלו. לא? אני מסכים איתך ב-100%, ואני רוצה להוסיף לך עוד משהו אחד. יכול להיות שאם לא יהיה לנו ממשלה, ותעזוב אותי עכשיו ממשלת אחדות, או ממשלה, מה שנקרא, צרה. ימצאו, איך אומרים? ימצאו השניים או שלושה עריקים. לא, אני לא חושב שתהיה פה בעיה. אבל אני אומר, שאם במידה ואנחנו הולכים לבחירות, והבחירות לא יהיו עוד חודשיים, שלושה, אנחנו נגיע לבחירות לקראת סוף הרבעון השלישי. אבל הסקרים יהיו אחרים לגמרי. הסוף את הסקרים, התוצאות, הכסף לאנשים, בוא נבדוק מה הקורונה עשתה עם רן רזניק, הפרשן המצוין של ישראל היום, ערב טוב, רן. אהלן, ערב טוב. מה שלומך? היי, אני בסדר. מה שלומנו? שלומנו, אתה מתכוון, האומה הישראלית. כן? האומה הישראלית. כן. אתה יודע, כמו שהרב קוק קורא לה, כיסא יסוד השם בעולם. בדיוק. אני יודע שאתה מתחבר לזה, כן. אז אנחנו במצב טוב. אוקיי. אנחנו בישראל, יש התמתנות ואפילו ירידה במספר החולים הקשים, ובעיקר במספר החולים המונשמים. שאני ממקד את התשובה שלי בחולים האלה, מפני שהחולים האלה, בשבילם כל המשבר העולמי הוא בעניין החולים הקשים,
והחשש שמערכת הבריאות תקרוס. אז תראה, אני רוצה לזה, רגע, רן, אני על זה בדיוק רוצה לשאול אותך. כל הזמן הבהילו אותנו בתחילת המשבר, שבסוף אנחנו עלולים להגיע לדילמה האיטלקית. כלומר, יש לנו מכונת הנשמה אחת ושני אנשים, ואנחנו צריכים לבחור חלילה את מי להשאיר בחיים. עכשיו תראה, אני עוקב אחרי מספר המונשמים יום-יום. קורה פה נס, מספר המונשמים יורד. נכון, מספר המונשמים יורד, כבר התייחסו על זה אתמול, וצריך לזכור, ואני חייב להגיד את זה, שמספר המונשמים יורד, כי חלק משמעותי, לצערנו הרב, ממי שהם היו החולים, חולים קשים ומונשמים, לא שרדו, אבל לא הגיעו חולים קשים אחרים במקומם, ולכן אתה לגמרי צודק, מספר המונשמים יורד, וישראל היא במצב טוב, ישראל היא במצב טוב בהשוואה עולמית מול המדינות, מול כמעט כל המדינות בעולם. אז אני שואל אותך רן, אתה כתב בריאות, האם לנוכח המצב הזה, וברור שאנחנו במגפה, וזה לא אסטרטגיית יציאה, אלא אסטרטגיית התמודדות, האם יחסית למספר המונשמים המצומצם, וצריך להגיד, אתה אומר נכון, אנשים מתו, צריך שוב לזכור, שמעתי רופא שאומר, זה אנשים מתו לא מקורונה, הם מתו עם קורונה, אנשים מאוד מבוגרים, שצר לנו כמובן על כל אחד. האם לאור מספר המונשמים, שאיש לא האמין שבאמצע אפריל נהיה במצב הזה, האם לדעתך ממשלת ישראל עושה מספיק בפתיחת הסגר מתוך אחריות וזהירות? או שעדיין היד קמוצה מדי? מה אתה חושב? איך שאלת אם היד קמוצה? כן. טוב, אז כך. קודם כל, אני לא יכול להתאפק וחייב להעיר על מה שאמרת, שיש רופאים שאומרים שזה אנשים עם מחלות שמתו, איך אמרת, גם בגלל קורונה? עם קורונה, אנשים אומרים שרוב האנשים שנפטרו, הם לא נפטרו בגלל הקורונה, הם נפטרו עם קורונה. כלומר, זה היה שם יחד עם מחלות לוואי. זה לא אני אומר, זה מה ששמעתי. לא, אני יודע, לא, אני יודע שלא אתה אומר, אני אגיד בהערה, אולי נעשה על זה פעם שיחה בפני עצמה, שרוב האנשים, רוב האנשים שנפטרו מקורונה, היו יכולים לחיות חלקם חודשים וחלקם שנים ארוכות. ולכן, והקורונה היא זו שהכריעה אותם. בסדר, עכשיו לעצם העניין. לעומת המחלות שהם חיו איתם שנים רבות. אז זה אחד, אבל נדבר על זה אם תרצה. בסדר. זה עניין מוסרי, חשוב להתייחס אליו. אני חושב שישראל לא, ממשלת ישראל, תרצה אפילו ראש הממשלה נתניהו עצמו, כי הוא זה שממש יושב על הברז של השחרור מהגבלות, לא עושה את זה ביד קמוצה מדי או קפוצה מדי, אלא הוא עושה את זה בזהירות המתבקשת, כי יש כל הזמן חשש גדול, שאם ילכו מהר מדי, עלולים להגיע כאן מספרים גבוהים מאוד, שחששו מהם כל הזמן, של מאות ואולי אלפי חולים. רן, שיא המגפה לא מאחורינו? אי אפשר לדעת. עזוב. לא, מה? עזוב, אתה יודע, אתה יודע. אתה יודע שעד החורף הבא, השיא, אני פה מסתכן, אני מקווה שאני לא יצא האידיוט הכי גדול בעולם, אבל שוב, זה מחקרים שאני קורא בכל מדינות המערב, ואנחנו רואים את קצב ההידבקות, לעומת קצב ההחלמה, מספר המונשמים וכו' וכו'. כל הפרמטרים, נכון לעכשיו, אם לא יהיה פה איזה אירוע חריג, אומרים שלקראת הקיץ, אנחנו במגמת ירידה, נקרא לזה. אז מהפה שלך לקדוש ברוך הוא? זה נתונים. אתה לא יכול לדעת הנתונים כי אתה עוד לא באוגוסט. יש לי גרף. יש לך גרף, ואני אגיד לך ככה, לפי כל הנתונים שאני יודע, אם ישחררו, אוקיי, אם למשל היו חוזרים עכשיו, תוך שבוע, לשגרה מלאה, כמו לפני הקורונה, היה עלול להיות מצב, למרות מה שאתה אומר, ולמרות שאנחנו... בסדר, אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו לא מדברים על זה. רן, אנחנו לא מדברים על זה. אנחנו מדברים על זה שהקיץ מתקרב. אנשים כבר, רובם ככולם, הולכים עם מסכה, אנשים שוטפים ידיים כל הזמן, אנשים שומרים על מרחק. אנחנו נמצאים בישראל אחרת לחלוטין. אין כמעט תחבורה ציבורית, אין כמעט עובדים. אתה מבין? ויש טענה שגם מצב כלכלי קשה, גם הוא מסוכן. השאלה אם הטענה הזאת יש לה על מה להתבסס. אוקיי, אחרי שאמרתי שאני חושב שהמדינה וראש הממשלה והממשלה, אם תרצה, פועלים נכון, שהם עושים את זה לאט ולא לאט מדי, לאט לאט, אני יכול להגיד לך שכן, מצב כלכלי קשה, הוא בפני עצמו, וזה ידוע משנים, גורם לחולי, גורם לתמותה, גורם לבעיות גוף ונפש, והפתרון של זה הוא לא
להאיץ בצורה מסוכנת את היציאה מההסגר, או שחרור ההקלות בצורה מהירה מדי, או חפוזה מדי, אלא הפתרון המרכזי לדעתי, הוא להיות הרבה יותר נדיבים, ואני לא אוהב את המילה נדיבה, נדבות, אלא הרבה יותר הוגנים בתמריצים שייתנו לציבור, בהקלות שייתנו לציבור שסובל מההגבלות האלה. רן, אבל תקשיב, אתה בעצם בא ואומר שאתה מסכים עם המדיניות של ממשלת ישראל, כולל של ראש הממשלה, של הפתיחה לאט. ואנחנו מקבלים, רגע, ואנחנו מקבלים גם את, בעצם את ההוראות, איך אנחנו פותחים את זה. כלומר, איך עסקים צריכים להתנהג. וכשאתה שומע את ההוראות, איך עסק צריך להתנהג, בעל העסק אומר, אם אני צריך לעמוד בהוראות האלו, לא מספיק שהמחירות שלי ירדו, ההוצאות האלו, בכדי שאני אעמוד בהוראות שלהם, אני לא מסוגל. זה עולה לי כל כך הרבה כסף, שאני מעדיף בכלל לא לפתוח. ופה הבעיה, מכיוון שאנחנו לא ראינו את ממשלת ישראל שמה חבילה כמו שבאמריקה, כמו שדונלד טראמפ ירד טריליונים של דולרים לתוך המשק, פה דיברו איתנו על 80 מיליארד, שחלק מזה בכלל לא הולך לעסקים, לכל אלו שנפגעו, ואנחנו עוד שומעים מעבר לזה שכמות הבקשות שהוגשו למתן סיוע, מתוכם רק 1.5% טופלו. דודו, אז... תן לו, בוא תמקד. מה שאומר לך דודו אולצמן שבפתיחה הזאת של העסקים, בסוף שכרו, הפסד יגבר על השכר. אני כן מסכים עם דודו, שהמדינה צריכה להקל, לסבסד, אני לא רוצה להגיד לממן, אבל להקל ולסבסד בהוצאות המיוחדות שיש עכשיו לבתי מסחר, לאנשי עסקים, לחברות, כדי להתמודד עם הקורונה. כן, המדינה יכולה לעזור בזה, לסבסד את זה, לממן את זה, דרך הקלה במיסים, הורדת מיסים, ויש לה הרבה דרכים לעשות את זה, דודו, כדי שאת ההוצאות הנוספות האלה, של המיגונים המיוחדים שהמדינה דורשת, המדינה תעזור לממן, לסבסד, או ממש, ממש לעשות. זאת האופציה, אני לא מוצא דרך אחרת. רן רזניק. מפני שאם הקורונה תרים כאן ראש, ויהיו כאן נתונים קשים, בניגוד למה שיש עכשיו, שישראל היא במצב טוב, אז הכל יצא שכרו בהפסדו. רן, זה יקרה, רן, זה יקרה. אני אומר לך שיהיה פה ניסוי ותהייה, אף אחד לא יודע מה קורה, ישחררו טיפה, פתאום תהיה איזה עלייה, אז יעשו, יהיה פה שחרר וסע, שחרר וכבץ, שחרר וכבץ. נכון, אנחנו לא יודעים באמת, זה באמת דבר יוצא דופן. רן רזניק, הייתי שמח לשאול אותך עוד הרבה שאלות, אבל אנחנו צריכים להמשיך הלאה. אני לא בטוח שזה הדדי. רן רזניק, תודה רבה לך. ולמצב הכלכלי שלנו, אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם שמוליק אלאור, הוא חקלאי, הוא עסוק ביצוא פרחים, עם משק אלאור. אלאור איתנו? כן. ערב טוב לך. ערב טוב. תספר לי, אתה עצמאי בעצם, נכון? נכון. מה אתה עושה בחיים? אני חקלאי, מגדל פרחים, מטעים, קרמים. איפה המשק שלך נמצא? ברמת הגולן. באיזה יישוב? מושב קדמת צבי. קדמת צבי זה מרכז רמת הגולן, לא? נכון. לא רק מקצרין. כן, אוקיי. נכון, 4 קילומטר מקצרין. אוקיי. עכשיו תספר לי, מה אתה עושה עכשיו שאתה לא... מה קורה עם היבול שלך? לי יש כרגע גל של אדמוניות שאני מחכה להם פעם בשנה לגל הזה. וכרגע אני מנסה באמצעים שיש לי, כי הייצוא מאוד מאוד בעייתי כרגע, לשווק אותם פה בארץ, במחירים שבדרך כלל, שאני מוכר את הפרחים, שהצרכן קונה אותם, הוא קונה אותם בין 10-12 שקל לפרח, אני מוכר את זה ל-4.5 שקלים לפרח, שזה פחות או יותר מה שאני מקבל. אבל מה קורה עם הובלה? אני דואג להכל. זה כולל הובלה? אני מביא את זה, לא לכל לקוח, אני מביא את זה לקבוצת מחירה, שמישהי שהיא מרכזת את כל ההזמנות, אנשים באים לאותו בחורה או בחור, זה לא משנה, והם מקבלים את הפרחים, שהם משלמים בביט או בכל אמצעי אחר. תגיד לך שאפשר דרך אפילו. אוקיי, דודו, אתה רוצה לשאול את השאלה? לא, אני רוצה רק לתת לך איזושהי יצאה מסוימת. אני חושב שבמה שנקרא ה-last mile, ההובלה האחרונה ללקוח, כי אם אתה מרוצה שיזמינו אצלך ואתה תביא את זה לנקודה שממנה אנשים יצטרכו לבוא, אני חושב שזה קצת מסרבל את העניין. ואם נתת פער
ענק של תיווך בין 4.5 שקלים ל-12 שקלים, אני אומר לך, תעלה את המחיר לפרח בשקל, ותאמין לי שגם תקבל, גם המוביל ייהנה, וגם הצרכן ייהנה, מה אתה אומר שמוליק על זה? אני קודם כל משלם, אני עושה את ההובלה, אבל אני משלם למוביל, אני מסתפק בזה, אני לא בא לעשות עכשיו איזה קופה או שיבור. לא, זה לא עניין של קופה, זה לא עניין של קופה, כי בעצם ברגע שאתה תוכל להגיע מה שאנחנו קוראים בשפה המקצועית שלנו, ה-last mile, שהלקוח יקבל את המוצר אליו הביתה, הוא לא יצטרך ללכת עכשיו ולצאת מהבית, והוא יחשוב אם יש לו 100 מטר, אין לו 100 מטר, כי בינתיים אנחנו... השאלה אם זה שווה כדאי לו כלכלית. אבל הוא אומר ב-4.5 שקל שהוא מוביל את זה לנקודה, לדוגמה, בתל אביב. אוקיי? והוא אומר בתל אביב, אני בכיכר המדינה מביא את זה. עכשיו אתה שימון, גר, לא בלי... הוא יתחיל לחלק לכל אחד זר פרחים? משם, לא, הוא יפצט הנקודה, מתקשר עם חברות... מה אתה אומר על זה, שמוליק? לא, אני כבר מנוסה, אני בתוך העניין, אני עושה את זה כבר שבוע, וזה עובד לי טוב מאוד. תגיד לי, איך פונים אליך, שמוליק? אנחנו רוצים לעזור לך כמובן. מתקשרים לטלפון. רגע, מה התוצרת שלך? חוץ מפרחים, תכף נעשה טלפון. פרחים, מה עוד יש לך? אגסים, תפוחים, כרמים ליין. למה לא שלחת לי אגסים? אני מת על אגסים. לא אכלת לשלח פה איזה... אני מת על אגסים, לא יכולת לשלוח איזה סלסלה קטנה לתוכנית שלי? זה לא העונה. בעונה אני אשלח לך. מתי העונה של אגסים, אגב? יולי-אוגוסט. אוקיי, יגיע. תשמע, בוא תיתן מספר טלפון בבקשה. אני אתן לך את הטלפון, להתקשר להדר 052-6299-144. רגע, תגיד שוב, כי לא כתבנו את זה, מישהו לא הספיק. שוב תגיד את המספר טלפון, אדר. זה תתקשר להדר, 052-6299-144, ואני רוצה עוד להוסיף משהו. בבקשה. הענות והפרגון של עם ישראל הוא יוצא מן הכלל, אבל זה לא מספיק שאני מנסה למצוא את הפתרונות אליי, אבל יש המון המון, גם מגדלי פרחים וגם חקלאים, שנמצאים במצוקה מאוד מאוד גדולה, ואני מבקש לעזור להם. אני, מכיוון שאני יודע על מה מדובר, אני אומר לכם, לעזור לחקלאים. שמוליק, תודה רבה לך, שיהיה לך בהצלחה, תודה רבה לך. תודה רבה, תודה גם לכם. עכשיו אני פונה אליכם, אני מזכיר לכם, יש לנו את כתובת המייל, ריקלין100000@gmail.com, מי שצריך עזרה, אתם צריכים פרסום, זה הכל כמובן בחינם. ערוץ 20 נרתם, לעזור לעצמאים, ליזמים, לאנשים שיוצרים, שעובדים. במצב הזה ערוץ ישראל הולך יחד איתכם, אנחנו נשמח לעזור לכם, תפנו אלינו ואנחנו נענה ככל שנוכל. דודו, נצא לפרסומות? כן. תוציא אותנו. יאללה, פרסומות. רציתי לה. ערב טוב לשרון מרקס, סגנית ראש עיריית אשדוד. ערב טוב. את ממונה על העסקים והתעשייה בעיר, נכון? נכון. בואי תספרי לי, נדמה לי שעשיתם איזה מיזם לטובת אנשי העסקים והעצמאים שלכם. נכון, אז בעצם עם פרוץ הקורונה בסין אנחנו כבר זיהינו את המגמה ואת הבעייתיות שהולכת כאן להתפתח גם אצלנו בישראל בתחום העסקים הקטנים. ממש בתגובה מהירה של כמה ימים הקמנו צוותי עבודה, כשאני אומרת הקמנו זה בעיריית אשדוד, האגף לקידום עסקים ותעשייה, יחד עם חזון ראש העיר דוקטור לסרי, שהכרזנו עליו יחד בספטמבר, אשדוד זאת עיר המסחר המגוון, ואז מתוך כמה ימים הקמנו פלטפורמה שנקראת 360 לעסקים אשדוד, בעצם פורטל דיגיטלי, שבו כל העסקים באשדוד יכולים חינם, לקבל גם ייעוץ עסקי, גם להקים חנות אינטרנט מקוונת, אתר סחר מקוון, ללא עלות, תוך שעתיים, גם גרפיקה ושיווק ופרסום. יפה מאוד. זירת ייעוץ, ובתוך זה יש גם את אשדוד שופ, שזו זירת מסחר דיגיטלית חדשה. כמה אנשים נרשמו עד עכשיו? יש לנו כ-200 עסקים לדעתי באשדוד שופ, חוץ מזה עוד הרבה חנויות אחרות נעזרות במערך המשלוחים שהקמנו. תגידי שרון, אני רוצה שאתה שאלה, זו תחושה שלי,
אני מרגיש שעם ישראל, יש פה ערבות הדתית, אנשים עוזרים אחד לשני. חלק מהעיריות, למשל אתם, המיזם הזה מאוד יפה בעיניי, אני לא מכיר מספיק, אבל זה נראה שאתם גם עוזרים ועושים כמו עוד עיירות אחרות, או עיריות אחרות. אני חושב שזה המיזם הראשון בארץ היחיד שהוא מקיף, זה הרבה רשויות קטנות אלינו לקבל את ה... פרגנו לך. אגב, מה הכתובת שלו? הכתובת שלו זה 360 אשדוד נקודה קום. יפה, אבל אני רוצה להגיע לשאלה, כי קבעתי את הפגישה. כן. בסדר? הסיפור כזה, הממשלה היא כאילו נעלמת בסיפור. האם אני, כתומך, אחד שתומך בממשלה, צודק, או שאפשר, הממשלה יכולה לעשות הרבה יותר, ואם כן, מה היית מצפה מממשלת ישראל, את סגנית ראש עירייה הגדולה בישראל, מה היית מצפה מהממשלה לעשות? אז אני חלק את התשובה שלי לשתיים. א', המשפחה שלי גם בעלת עסק בינוני באשדוד, אני מכירה את כל האתגרים ואת כל הקשיים שכרגע, ובכלל, כן, אשדוד זאת עיר שלא פעם היו כאן גלים ותקופות חירום שבה העסקים לא עבדו, אז אני מכירה באמת מהבית את ההתמודדות הקשה הזאת, בטח ובטח שעכשיו. היום למשל הייתה הפגנה מאוד גדולה בירושלים של העצמאים, אפילו עודדתי שם ותמכתי בהפגנה הזאת בפייסבוק שלי, אני חושבת... כן, כן, שרון, אבל בואו, דברי איתי על ממשלת ישראל. אני חושבת שהעצמאים הם בדיוק כמו השכירים בישראל, הם משלמים מיסים, משלמים ביטוח לאומי, אני חושבת שלא רואים אותם מספיק. הסכומים הזעומים שעכשיו הם קיבלו מהממשלה, בעיניי, זה לג, זה מצחיק, זה אפילו לא מתחיל להחזיק את הקיום היומי שלהם. לא מבינים את זה. לא מבינים את המשמעות. אני חושבת שהם שקופים. שהם לא מספיק נגיד מראים בעיניהם קבלי החלטות. יש את הסרטון היום שצילמו עם המוכר פלאפל. ואצלכם האשדוד. יונתן, לא יודע אם יש לנו את זה. עוד מעט אנחנו נראה אותו. חכה יונתן, אל תשים אותו עכשיו, נעשה אותו אחרי זה, אני רוצה שיראו. אני אספר לך על זה. ספרי לי, בבקשה. פלאפל קרמי באשדוד, עסק קטן, דוגמה לעסק קטן, שהוא סגור, אם זה בגלל לפני כן פסח. שמי, רואים אותו איך הוא בוכה, זה פשוט נוגע ללב. אני... זה כואב. זה נגע לליבנו, אנחנו ניגשנו לשם, באותו רגע גם עלה לאתר שלנו, גם פרסום, וחיברנו לו מערך משלוחים שכבר מתחיל לעבוד איתו. זה בדיוק הנקודות שאנחנו כעירייה כאן מבקשים לעזור לעסקים. בדיוק בנקודות הקטנות האלה, כי אם תשמע אותו, הוא מבקש משלוחים, הוא לא יודע איך להתחבר למערך. אם היה כזה מערך, הוא יכל אולי להחזיק את הראש מעל המים עכשיו בתקופה הזו. שרון, דודו אולפן רוצה לשאול אותך שאלה, בבקשה. אני רק רוצה להציע הצעה. מכיוון שאני רואה בעצם את ההחלטות של הממשלה לגבי איך עסקים צריכים להתנהל בזמן הפתיחה, בזמן היציאה מהסגר, ואני אומר, אתם כרשות מקומית שאחראית על העקיפה של כל ההוראות אלו, אני חושב שאתם צריכים להביע את דעתכם ולהגיד שחלק מההוראות הן כמעט בלתי אפשריות, מכיוון שהן גורמות לעלויות גבוהות מאוד. אם היא חושבת ככה, שרון, אם היא... שרון, אני אומר, דודו, אם היא... שרון, את חושבת כמוהו? זה נכון שחלק מהתקנות שהממשלה מוציאה בעצם גורמות להפסדים שהן בלתי אפשריים לעסקים? אני חושבת שהמתח הזה כאן בין משרד הבריאות לבין משרד הכלכלה והאוצר ובכלל העסקים, זה מתח שרק בדיעבד אנחנו נוכל לדעת אם הוא היה נכון או לא. קשה לי כרגע לקבל את החלטה או לבוא... שרון מרק, אני רוצה לפרגן לך על הפורטל שלכם. ועל זה שהוא מהווה דוגמה לעוד עיריות אחרות. תודה רבה. שיהיה לך בהצלחה, תודה רבה, ואני רוצה להגיד ערב טוב לארי שטיינברג, מנכ"ל מועדון לצרכנות אשמורת. אשמורת, כן. מה נשמע? הסתדרות המורים, מצוין. רצית להתייחס קודם על הדברים של החקלאי, שמוליק. כן, שמוליק, אנחנו באשמורת, כמו כל מועדוני הצרכנות, היינו חייבים להמציא את עצמנו מחדש, מצאו אותנו. מה זה מועדון צרכנות? יש כזה דבר באמת? כן. מה זה מועדון? יש מועדון. תגיד לי, דודו, מה זה המועדון הזה? באים שם עם בגדי ים, אומרים, אני מועדון צרכנות, שפים בים. לא, זה בעצם... מה זה מועדון צרכנות? מה זה הדבר הזה? היות ואני מכיר אותם. נו, הם רציניים? כן, וטיפלתי. לא עבדו עליי, לא בחרו לי פה ספקים בשר. לא, לא, אני מכיר את הסתדרות המורים, מכיוון בתפקיד הקודם שלי, בבנק. אתה שואל קרבות דתי. רגע, אנחנו בעצם נתנו להם את כל שירותי התפעול לקרנות ההשתלמות שלהם, אוקיי? מי זה? מי אתם? אנחנו כך, אנחנו מאגדים את כל מורי ישראל, המורים והגננות, כל עובדי ההוראה בישראל. כמה אנשים אנחנו מדברים? מאות אלפים? אנחנו מדברים על בערך 180 אלף. 180 אלף, כן, אוקיי. מכל הסקטורים, באופן ארצי. ויש לנו כרטיס אשראי, 220 אלף מחזיקי כרטיס אשראי, אנחנו גוף כלכלי מאוד מאוד גדול. למי אתם מנסים לעזור? אנחנו עוזרים למורים, קודם כל, למורים בישראל. הם לא מקבלים את השכר שלהם? עכשיו במקרה, כולם באים על המורים, המורים עושים עבודת קודש. מסכים. ועכשיו, והם עובדים, ועובדים מאוד קשה בשביל השכר שלהם. אוקיי. והם לא מהמרוויחים הגדולים במשק, אסור לשכוח את זה עכשיו. אני בא כדי לתת למורים, בגלל שהם לא מרוויחים מהמשכורות הגבוהות, בעצם את יתרון הגודל, לתת להם כמה שיותר הטבות.
ביתרון הגודל שיש להם. כן, הכמות, הכמות יוצאת, ברור. גם הכמות וגם פעולות רווחה. שאלה אם בכמות הזאת אתה מוזרים גם למוסדות אחרים. חד משמעית. לתעשיינים אחרים. כי אתה כמות, אתה אם אתה רואה עסק מסוים, אתה יכול להרים אותו. אנחנו מניעים את הגלגל. עכשיו, בהקשר הזה, אחד כמו שמוליק, שנתקע. כן. עכשיו, ממש בפעם האחרונה אנחנו פנו אלינו חקלאים, ועשינו מיד, נרתמנו, ולקחנו מהם, היינו צריכים אמנם את כל העניין הלוגיסטי, אנחנו לא לוגיסטי, אני מביא להם את המורים לקנות, למורים אני נותן את התוצרת במחיר ישיר, במחיר אפילו מסובסד, אני גם מסבסד את התוצרת, עוזר לכל, בעצם לכל שרשרת המזון אני עוזר לכולם, והמורים נהנים מזה. מה עם הטענות על המורים שהם בעצם יושבו עכשיו חודשים בבית, וכל הדיבורים האלה? המורים ישבו בבית, המורים לימדו מהבית. אתה יודע איזה קשה זה ללמד מהבית באופן מקוון? אתם, המשמעות, בכלל, אני בעלם, יש לי שני ילדים, שלושה ילדים במערכת החינוך, אחת בגן ועוד שניים במערכת החינוך. בלי שמערכת המקוון לא כל כך הצליחה, בלי קשר. אבל לא בגלל המורים. המורים... אני שצריך לעסק אותם, אבא שלי המנהל בית ספר, כן? יש לנו מזכ"לית, יפה בן דוד, מזכ"לית הסתדרות המורים, היא עובדת ימים כלילות, באמת, כמו, היא עובדת כמו 30 איש ביחד. למען המורים, חייבים לתת להם את הכלים גם, אי אפשר להגיד לתעשות את זה. יש טעם להפנות אליכם אנשים כדי שאם אתם רואים עסק כמו שמוליק, אתם יכולים להרים אותו פתאום בצריכה, בצרכנות, שמסייעת לא רק למורים, אלא גם לאנשים האלה? אנחנו מאמינים, קודם כל, אני נתתי הנחיה חד משמעית לעזור לתוצרת הישראלית. אצלנו, אנחנו כולנו רתומים. אתה קונה רק ישראלי עכשיו? אני משתדל, בוא, לא הכל יש רק פה. לא, לא, זה לא בסדר. מה שאין פה, אי אפשר. נכון, אבל אתה צריך, מה היה באחוזים? תראה, לא, הרוב המוחלט, גם כן, כי אני צריך להנגיש את זה מיד, ואני צריך את זה במשלוח עד הבית. האנשים, המורים, שאני, המורים וגמלאים של הסתדרות המורים, לא יוצאים מהבית, אני נותן להם עד הבית המוצרים. אנחנו נותנים את זה גם, סידרנו את זה באופן לוגיסטי, סידרנו את זה באופן מקוון, מה שלא היה קודם. עכשיו נתנו להם קניית השי של המורים. בוא תשמע את הרעיון שלנו עם מנכ"ל משרד הכלכלה, תגיב על זה אולי אחרי זה. שי רינסקי, ערב טוב לך. ערב טוב, שמעון. תגיד לי, מה שלומנו? שלומנו, בהתאם לנסיבות, משתדלים לעשות את המקסימום. בוא תשמע, אתה מייצג, אתה בעצמך איש חביב, אני מכיר אותך, אתה אדם טוב, אבל יש טענות כלפי ממשלת ישראל, יש תחושה שעם ישראל עוזר אחד לשני עם מוסדות וארגוני חסד וצדקה, הממשלה, איכשהו יש איזה קיר, תתקן אותי אם אני טועה, בין הממשלה לאזרחים, שאולי לא מודעת לגודל הבעיה. אני טועה? לא, אני חושב שאתה טועה. תסביר. אז אני אסביר. הצעדים לוקח להם זמן. קודם כל, הדבר הראשון שממשלת ישראל עשתה, זה היה לדאוג לביטחון סוציאלי, להוצאה לחל"ת, לביטחון כלכלי דרך החל"ת, שדרך זה 14 מיליארד שקל נתנו, ועבור ביטחון שיהיה לאנשים שידעו בחודשיים הקרובים, אין מה לדאוג. אבל זה נכון, שיש מה לעשות, ויש הרבה תהליכים שצריך לשפר אותם, עם הקרנות... בהלוואות בקרנות של המדינה, בערבות מדינה. הנה, אני אתן לך, אני אתן לך נתון, אני אתן לך נתון, דודו אמר לי את זה לפני התוכנית, יש קרן לעצמאים, פנו 40 אלף אנשים, כמה קיבלו תשובה? 600. 700 ומה? 735, נכון. שי, עכשיו תגיד לי, שי, אתה יודע, אני גדלתי בדרום תל אביב, אתה יודע מה יוצאנו אומרים על כזה דבר? עושים ככה עם העין. מה? אתה מסתלבט על היום? אתה מסתלבט, כאילו בדיוק, זה מסתלבטים על האנשים. אתה ראית את הבוחר פלאפל באשדוד? איך הוא בוחר? ראיתי את הכואב הלב, אמת. אוקיי, תסביר לי למה פונים עולים רק ל-600-700 מתוך 40 אלף. אתה צודק, זו תקלה, אני לא יכול להגן על דברים שהם לא תקינים, ועכשיו החשב הכללי עושה את התהליכים כדי לקצר, אני אומר לך, לפני כן, התהליכי הבירוקרטיה היו ארוכים יותר, עכשיו מנסים לקצר אותם. לא מדברים איתם, הם צריכים אותם, אף אחד שם לא נהיה לסק בחיים בכל המשרדי המשרד. שי, רוצה לשאול אותך שאלה, ארי שטיינברג, בבקשה, אתה מכיר אותו? היי שי, מה שלומך? אתם מכירים, נדמה לי. טיים. אהלן ארי. שאל אותה, בבקשה, דבר. איפה כל האנשים שממש מבינים בזה, ובעסקים, ומנהלים, מנהלי מסעדות, ומנהלי משרדים, ופועלים קטנים, ופועלים גדולים, איפה הם בתוך התהליך? הם אומרים משהו אחד, הממשלה עושה משהו אחר, משרדי הממשלה עושים משהו אחר, ביניכם לבין עצמכם אתם לא יכולים להחליט, והם כרגע פשוט סוגרים את העסקים שלהם, הם לא פותחים. ולא יפתחו, ובסוף פחות מיסים, פחות אפשר לצאת מהמקרה, פחות אנשים מתפרנסים, פשוט זה קטסטרופה כלכלית שמתקיימת כיום. אין מענה לקטסטרופה הזאת. זה לא סוד שנכון, אנחנו נמצאים במצב לא פשוט, אנחנו יכול לומר לכם, כולכם, שגם היה, יש פה, אנחנו נשענים שני רגליים, גם הרגל הבריאותית וגם הרגל הכלכלית, ולפתוח את המשק לא היה פשוט, היה כוחות שביקשו להשאיר את המצב כמו שהוא, פתחנו היום חלק ניכר, 2 מיליון אנשים חזרו לעבודה היום ועובדים היום, זה נכון, זה לא מושלם,
המערכת צריכה להשתפר, ויש מה לעשות בה. תגיד, תגיד, שי, דודו אולצמן רוצה לשאול אותך שאלה. עזוב את השתי מיליון. אני שומע, במהלך סוף שבוע האחרון, אני קורא בעיתונות הכלכלית, שמשרד הכלכלה רוצה להטיל את תל הצף על יבוא המלט, אחרי שמחיר המלט ירד בלמעלה מ-20%, סיפור שכבר, אני חושב, נגמר, ושוב פעם מישהו הולך ופותח אותו, ובעצם מה, אתה רוצה לעזור למונופול? אתה רוצה להחזיר אותנו אחורה? 10, 15, 20 שנה אחורה? דממה. לא, אנחנו לא שומעים אותו, שי? שי לא שומע אותנו. טוב, מה שנקרא, אומרים בארצות באנגלית, saving by the bell. תשמע, יונתן, אני מציע, אני רוצה תעלה אותו חזרה, אני רוצה לראות עכשיו את הסרטון, בואו תראו את מוכר הפלאפל באשדוד. סיפור נוגע ללב ומרגש, אי אפשר להישאר אדישים לזה, יונתן, בבקשה. אין לי מאיפה לתת. יש לי משפחה, יש לי ילדים בבית, אני לא יודע מה לעשות. היום בבוקר באתי, אמרתי, אני אבטח את החלון. למרות שאתנו? לא, למה אסור? אמרו לנו 2 מטר אחד מהשני. הבנתי שמותר לקוח שיכנס. באו שוטרים, אמרו לי, אם אתה לא מתחם את זה ואתה לא ממשלוחה, אתה לא שולח. אי אפשר, אנחנו נבוא לסגור לך את העסק. אין לי איך לחיות. להגיד לך... חבל, הייתי מראה גם את הבחור השני. חבר'ה, תגובות שלכם באולפן, דודו. זה בדיוק מה שאני מדבר. על הנושא של ההוראות. מה רוצים מאותו מוכר פלאפל? שישים שם בטונדה, שיביא שומרים? מה רוצים? כולם אומר, יעמדו אנשים בתור כמו שעומדים לחנות, להיכנס פנימה, יעמדו אחד-אחד, מרחק 2 מטר כל אחד מהשני, יכיל להם את המנה פלאפל, ישלמו, ייקח וילך. הם לא מבינים. משגעים את האנשים. הם לא מבינים בעניין העסקי ובעסקים. רגע, שי ריסקי מחובר אלינו שוב. שי, שמעת את השאלה של דודו אולצמן לגבי מה שאתם רוצים לעשות ליבוא בטון? לבוא מלט. מלט? לא שמעתי, לא, שיחזור שוב פעם. דודו, בבקשה. אני קורא בסוף השבוע, בעיתונות הכלכלית, שמשרד הכלכלה בוחן שוב להטיל היטל היצף על יבוא המלט. אוקיי? אחרי שכבר ראינו שבשנה שעברה הטילו היטל היצף של, אני לא רוצה להגיד את המספר, כי אתה יודע, אני מחפש אותו עם מיקרוסקופ, אז הבינו שלא צריך להטיל, אבל לא היה שום דרך לא להטיל, אז הטילו בסוף איזה מספר כזה, מה אני אגיד לך, שהעלות הבירוקרטית עולה יותר מאשר עלות ההיצף, ועכשיו פתאום זה שוב פעם קם. למה זה קם? מי מבין האינטרסים שוב מעלה את הדברים האלו, בכדי שוב מה? להחזיר אותנו 10... דודו, הבין את השאלה, שי, קדימה. הבנתי, דודו, את השאלה, האמת. לפני שאני עליתי, ראיתי את העליתם את החקלאי הישראלי שמנסה לייצא ולא מצליח. אנחנו פתחנו את המדינה שלנו בשנים האחרונות, וזה היה צעדים נכונים וטובים. בצד שני, אנחנו רואים היום שיש דברים שאנחנו צריכים לסמוך על עצמנו. האם המלט, אנחנו רוצים להסתמך על ארדואן, כן או לא, זה שנשאל כל אחד את זולתו. אבל זה לא רק ארדואן, זה היבוא לא מתקיים. האם אנחנו רוצים להסתמך כן או לא. ולכן, שנייה, תנו לי לסיים את המשפט. ולכן, החקירה שהייתה של ההיצף, יש לה כללים מדויקים, איך היא נבדדת, איך היא נמדקת. גם היום, החקירה הייתה באמצעותה, סליחה, בתהליך, היא אמורה להסתיים בימים אלו, והוועדה תחליט אם ראוי, נכון, חצי, הרבע אחוז, או יותר מזה. אבל אין ספק שאנחנו רוצים לשמור על תעשיות מסוימות, אנחנו חייבים לשמור על כחול לבן. הדברים שאנחנו לא יכולים להסתמך על מדינות, אנחנו רואים את זה ביתר סט בתקופה הזאת. אני מסכים איתך שצריך לשמור על התעשייה הישראלית, אבל התעשייה הישראלית צריכה קודם כל גם להתייעל. אז התעשייה הישראלית גם צריכה להשקיע. אי אפשר עדיין לבוא ולדרוש כל הזמן היטל היצף, כאשר התעשייה נמצאת 40 שנה אחורה. קח את המפעל בבית שמש, שהתמוטט שם הקיר על התנור. הם לא עשו שום דבר מאז. אז אי אפשר לבוא ולדרוש היטל היצף, כאשר גם נשר שהייתה מונופול ועדיין היא שולטת בשוק למעלה מ-50%, מה אתה רוצה, להחזיר אותם חזרה ל-80%, ל-90%, ולעניין של ארדואן, זה לא נכון, לא מביאים מלט רק מטורקיה, יש מלט מטורקיה ויש מלט מיוון, ויש מלט מעוד הרבה מאוד מקומות. אנחנו צריכים, אני מסכים בעקרונות, הבעיה היא לא העקרונות, הבעיה היא המעשים והפרטים הקטנים בפנים. זה נכון שאנחנו צריכים לפתוח את השוק, זה יוריד את יוקר המחיה, אבל לצד זה אנחנו חייבים לשמור על תעשיות מסוימות שחייבות להיות ישראליות.
עכשיו, אם נשר היה בעבר, בעברו, היה 80%, והיום הוא ירד מתחת ל-50%, אנחנו צריכים כל פעם לבדוק ולשקול האם אנחנו רוצים לחסל את התעשייה, או לאפשר גם וגם, טוב, וזאת שי, המטרה. טוב, שי, לא התכוונו להתמקד רק במלט. אני רוצה לשאול אותך לפני שעה ראשון, שאלה אחרונה, האם אתה מרוצה מהסיוע של מדינת ישראל לעצמאים כיום? לא. התשובה היא לא. ולכן יש לי סבירות גבוהה לחשוב, אני יודע, לא סבירות גבוהה, שהשבוע הזה יצא תוכנית נוספת של מענקים ב-6 מיליארד שקל לעצמאים, ואני מקווה מאוד שהנושא הראשון שדיברתם, לא מקווה, אני יודע שהחשב הכללי בנושא של ההלוואות, שזה 30 מיליארד שקל של ההלוואות בערבות מדינה, אנחנו משפרים כדי שהמספרים לא יהיו 700 מתוך 30 אלף, שי, איכשהו יש תחושה שכל המיליארדים שנאמרים בכל מסיבות העיתונאים, עוברות פשוט ממשרד, עוברים ממשרד למשרד. לא, זה משחק כזה. זה משחק היסטוריות, אבל זה לא מגיע לאנשים. זה לא מגיע לעצמאים. לא, צריך להסתכל גם חצי כוס המלאה, תשלומי ארנונה, דחיית תשלומי מע"מ, ביטוח לאומי, חשמל, מים. אבל זה שאתה נותן... ארי רוצה להגיד לך משהו. ארי, בבקשה. ראשית, אני מאוד מתחבר דווקא, בניגוד למה שנאמר פה, לשמירה על התעשייה הישראלית כולה. אנחנו בעת חירום, ואם לא נעזור אנחנו לתעשייה הישראלית, עכשיו אף אחד לא יעזור. אנחנו חייבים לקנות תוצרת ישראלית בלבד, כולל, פשוט לעצור יבוא. אם אפשר לעצור יבוא, אסור לנו, בשביל קידוש המחיר, אסור לנו לייבא לא ירקות, לא פירות, לא חמוצים, לא שום דבר. ארי, שאל אותו שאלה. דבר. עכשיו, לגבי, אבל המענקים זה לא מספיק. חייבים להבין, אני פשוט נראה כאילו לא מבינים את המגזר העסקי. פשוט לא מבינים מה צריך לעשות כדי שהוא ימשיך ולהיות הקטר של המשק הזה. ובלעדיו לא יהיה פה משק. לא יהיה פה משק, אחר כך יישארו מיליארדים, לא יהיה למי לתת, לא יישארו לא המיליארדים, ולא למי לעזור. מענקים יאללה, לא מספיק שי, חייבים תשובה יותר. קצרה, כי אנחנו צריכים להמשיך הלאה. אין חולק, העיקרון שאמרת שהמדינה נשענת על הכלכלה שלה, זה אין ספק. מצד שני, נכון, אנחנו צריכים לשפר את התהליכים, לדאוג שהעצמאים ובעלי העסקים יקבלו את החבילה שלהם, את הכסף שלהם, כמה שיותר מהר. בזה אני מזכיר את חרי לחלוטין. שי רינסקי, ניסינו להוציא מים מהסלע, אני לא בטוח שהצלחנו. תודה רבה לך בכל מקרה שבהצלחה. אנחנו נעבור עכשיו לזיו שילון, הוא מדבר שהלך לקנות פלאפל. אולי באותו מקום אפילו. בואו נראה. אני התקשרתי כי ראיתי את הסרטון שלך ששלחו לי בוואטסאפ ואתה בגיל של אבא שלי אחי והיו לי דמעות ואני רוצה להגיד לך אחי שמחר אני יחד עם השותפים שלי אנחנו פה במשרד ואנחנו רוצים שתצא ותכין לנו 150 מנות פלאפל ואנחנו נתרום את זה ליחידת מגלן שקרובה אליך ואנחנו נשלם לך על הכל ונעביר לך את הכל ונשלח בן אדם שיבוא לאסוף את זה ואנחנו נתן לך פרנסה זה לא נדבות, עבודה, אתה תכין את המנות, אנחנו ניקח אותם, נביא אותם לחיילים אחי וגם אתה תעבוד וגם הם ירוויחו המסכנים האלה שסוגרים כבר חודש ואנחנו ביחד ננצח את זה אחי תשמעו, הפלאפל ששבר את הרשת מרגש, אנחנו מראים אותו כי זה פשוט מייצג של כל כך הרבה אנשים שנמצאים שם בקשיים ואם לא עכשיו ערדות וערבות הדדית, אז מתי? אנחנו נצא לפרסומות אל תלכו לשום מקום ערב טוב לקובי פינקלר, כתב ופרשן צבאי. שלום, שלום. בונה, המסכה לא זזה מהפנים שלך, אה? הנה, אני אזיז לך אותה קצת. לא, הנה, זה בסדר גמור. כן, איפה אתה נמצא? תשמע, בלב תל אביב, אתה רואה? תשמע, ליד הקריה, צריך כן. לשמור גם על עצמנו, וגם להיות דוגמה ומופת. כל הכבוד, אתה גם דוגמה וגם מופת. תגיד, בוא תספר לנו קצת על התקרית שהייתה, תקרית קצת מוזרה, צהל מסמן... פעיל, בכיר חיזבאללה שנוסע באוטו, בוא, תיקח אותנו את הסיפור מכאן. מחכים, יורים טיל ליד המכונית, מחכים שהם ייצאו, הם חוזרים למכונית ומוציאים דברים מהרכב, ואחרי זה משמידים, מה, תגידי, מה זה המשחקים האלה? חשבתי שכוכבי הוא נותן בראש. כן, תשמע, הסיפור הזה של החיזבאללה והלחימה בכללותה בגבול ישראל לבנון סוריה, נמשך כל העת. ראינו את זה לאורך כל התקופה האחרונה, כולל בימים הללו של הקורונה, כולל בייחוס לישראל של תקיפה שהייתה בסוריה
לפני כמה וכמה שבועות, ובסוף השבוע הקודם, כך לפי לפחות פרסומים זרים, מלט ישראלי, מטוס ללא טייס ישראלי, מזהה רכב של פעילי חיזבאללה, כך לפי הטענה, שמנסה להעביר חומרים של הפרויקט של הטילים המדויקים מסוריה ללבנון. אחת הדאגות המרכזיות של ישראל זה אותו פרויקט של הטילים המדויקים. כלומר, ישראל שמה לה את זה לקו אדום, וגם בשעה שאגף המודיעין חצי ממנו כבול כיוון שהוא עוסק בדברים אחרים, כולל פיתוחים טכנולוגיים, כולל חיל האוויר שגם הוא מוגבל בטיסות שלו בשל הקורונה, באותה עת, באותה שעה, מבחינים באגף המודיעין באנשי חיזבאללה שמנסים להעביר חומרים לפרויקט הטילים המדויקים מסוריה כאמור ללבנון. צה"ל פועל כאן בשיטה של אנחנו יודעים עליכם. כלומר, לא רצו להסלים את האווירה, כיוון שבאמת אנחנו נמצאים בתקופה מורכבת, גם לחיל האוויר, גם כמו שאמרתי לחיל המודיעין, וגם בכללותה למערכת הביטחון על כל גרורותיה ושלוחותיה. האם מצליחים לפגוע באותו פריט חשוב שהם מנסים להעביר? לא, לא מצליחים לפגוע באותו פריט, אולי חלקו כן, אבל בסופו של דבר הרכב מושבת, אז אני מניח שהפריטים הושמדו, אבל לא דווקא אותו פריט ספציפי, כיוון שהייתה להם מטרה לאותת. לא רצו להסלים את האווירה, זה אפשר לומר כן, בצורה יש, כמעט כן, ברור. ודאית. יש אווירת חג הרי, אנחנו לא רוצים להסלים אותה. תגיד לי, אבל אפשר לדבר נכון. איתך על הפשלה? כן, עכשיו בוא נדבר עליה. תשמע, חיזבאללה... אתה יודע שאנחנו לה... מחזיקים מרמטכ"ל כוכבי והוא אחלה. תגיד לי אם אני צודק שלא יעלה על הדעת, לא יעלה על הדעת, הכל יעלה על הדעת, שחיזבאללה מצליח להגיע לשלושה מקומות שונים על הגדר, בלי שרואים אותו, בלי מצלמות, בלי כלום. מה זה? נכון, אז קודם כל צריך לומר שאחרי 4 דקות כן מגיעים לשם. תשמע, בראש ובראשונה הדבר הזה מחייב בדיקה, וצהל יעשה את כל הבדיקות שלו ואת כל החקירות שלו ואת כל הנהלים שלו. אני חייב לומר לך שדווקא בגלל שהזכרנו את העובדה הזאת של הרמטכ"ל כוכבי, גם מכיר את פיקוד הצפון, נכון. גם את אגף המודיעין, וגם את הסתכלותו על כל המרחב נכון. כולו, מאוד נסער כאשר התוודע לאירוע הזה בליל שבת. רק להזכיר לצופים שלנו מה קרה. מה אתה אומר פה? חיזבאללה מחליט להגיב בצורה מהירה. וזה אומר שלא מה מחכים אומר? מה זה ניסה? אפילו 48 שעות. רגע, קובי, הרמטכ"ל כועס שהוא שומע על זה? כן. נכון? תשמע, עצם העובדה שמחבלי החיזבאללה מצליחים להגיע בצורה יזומה לשלוש נקודות בגדר, גם ליד מטולה, קרוב מאוד לשטח הישראלי, נכון שהם לא חצו את הגדר, נכון שהם לא עברו את הגדר ולא כבשו רב יזום ישראלי, כי הם החליטו לא לחצות. אבל עצם העובדה שבו זמנית, בשלוש נקודות, גם ליד מטולה, גם ליד אביבים, גם ליד דובב, חותכים את הגדר ופוגעים בה. נכון שהכל נעשה אחרי שצהל יודע על כך, וארבע דקות לאחר מכן מגיע מפקד פלוגה ביחד עם החיילים שלו, אבל כל הדברים האלה היו יכולים להסתיים אחרת. קובי, מהגדר. ברור, הכל, כולם יודעים מה המשמעות. על מי הרמטכ"ל כועס? על ההתנהלות המודיעינית ועל ההתנהלות התצפיתנית, על כל מי שהיה מופקד שם. בסך הכל מדברים בו על שתי גזרות. נכון שהכל זה גזרה אחת של גבול ישראל-לבנון, אבל למעשה זה מחולק לשתי חטיבות, גם חטיבה מזרחית וגם חטיבה מרכזית. התצפיתנים היו צריכים לראות מבעוד מועד את אותם מחבלי חיזבאללה שמגיעים. אמרו שזה שטח מת. נכון, אז תשמע, גם בשטח מת, החיזבאללה יודע את זה. אז איפה אנחנו היינו בתוך השטח המת הזה? גם אנחנו צריכים להבין שמדובר בשטח מת, ולכן נציב שם יותר מצלמות, יותר מיסוכים, יותר מסכים, יותר פעילות צבאית, וכל הפעולות שצהל עשה אותם, כולל חיסוף השטח, כולל מתלולים שם בגזרה הזאת, באמת זו הייתה פגיעה משמעותית שהייתה יכולה להביא להידרדרות מהירה, אבל עצם העובדה שהחיזבאללה מגיב בצורה כל כך מהירה, היא זאת שצריכה גם כן להדיג אותנו מהצד השני, וללמד אותנו שהכל שברי שם. הם מראים שהם מוכנים, הם לא נרדמים. קובי פינקלר, תודה רבה לך, עם הרמטכ"ל שכועס, נראה מה יקרה עם זה בהמשך. אני רוצה להגיד שלום לפרופסור נעמה עצבה פוריה, ראשת המגמה לפסיכולוגיה התפתחותית באוניברסיטת בן גוריון בנגב. הצלחתי לחצות את הכל? הצלחת, יפה מאוד, ערב טוב. תודה רבה, אז אנחנו ניפרד ממך, תודה רבה. ובאמת, תגידי, מה שלום היינו בימים אלה? מורכב, אני חושבת שהמציאות מורכבת להרבה מאוד הורים כיום, הרבה מאוד ילדים.
לא כל כך ברור מה קורה, החוסר ודאות זה הדבר היחיד שאני חושבת פה ודאי. ממש לא ברור כל שעה הדברים משתנים. כלומר, אם אני מסתכל, אם אני, סליחה שאני קוטע אותך, אם אני מסתכל על מגוון הגילאים השונים, בעינייך המגזר שהוא הכי פגיע מבחינה התפתחותית או פסיכולוגית, הוא המגזר של הילדים הקטנים? זה מה שאת אומרת? אני חושבת שהם נושא חדש בשיח עכשיו, מכיוון שהפכו עכשיו את הלמידה מרחוק לחזו שגם כוללת אותם, וכשאנחנו מדברים על הגילאים הצעירים, הם סיפור אחר. הגילאים הצעירים מצריכים מחשבה אחרת, מדובר על ילדים שלא יודעים, לא יכולים כל כך האמת לשמור על קשב לאורך זמן דרך המסך, המסך הזה שהוא כך מרחיק אותנו. אולי תגדירי לנו בבקשה מה זה גילאים צעירים. גילאים. היום אנחנו מדברים על למידה מרחוק, מגיל 3, מהטרום-טרום חובה, עד גם חובה, מ-3 עד 6 בערך, מצופים לשבת מול המחשב, ולנהל גם מפגשים. על זה, את יודעת, פרופסור הצבא, על זה סבא שלי אמר, השם ירחם, להיות עם החבר'ה האלה בבית כל הזמן, זה לא פשוט. מצד שני, אני חייב להגיד לך, יש לי חברים שיש להם ילדים יחסית קטנים, באזורים גם של הגילאים האלה, זה נראה חגיגה, כולם מרוצים, שמחים, כל המשפחה בבית, עושים טיק טוק, זה נקרא, נכון? כל ה... אז אנחנו רואים הרבה מאוד שונות. יש משפחות שזה נפלא להם, וזה זמן משותף, הרבה פחות לחצים, אבל יש משפחות שהבית הוא כסיר לחץ, ולצערנו הרבה מקרי אלימות, לכן עוד יותר זה מדגיש כיום את מקומם של הפסיכולוגים אגב, הפסיכולוגים ההתפתחותיים לצעירים, החינוכיים והקליניים הגדולים יותר, מאוד מאוד משמעותי, ודווקא הם אגב זה נושא לשיחה אחרת, אבל הוציאו אותם לחל"ת בהרבה מאוד מסגרות, מה שמציב קושי רב מאוד. תגידי, מה לסיכום, מה את מציעה להורים שרואים אותך עכשיו, מה את מציעה להם? אני חושבת שהלמידה מרחוק צריך לחשוב מה המטרה שלה, אם המטרה לשמור על קשר עם הגננת, צריך לעשות את זה, זה חשוב, בצורה הרבה יותר מותאמת לילדים, אחד על אחד, בצורה שהיא קצרה מאוד, לא לתת לילדים הרבה מסך, פתאום מסך הפך להיות משהו שהוא טוב. שאלה, ממש לא. זה לא הדרך הנכונה. אני חושבת שהדבר הכי חשוב זה לראות איך עוזרים לכל הורה, ופה המקום של הגננות, ליצור קשר עם הורים ולראות איך לעזור להם באופן פרטני. מה שמתאים לילד אחד, לא בהכרח מתאים לילד אחר, והחשוב מכל הוא לא להכניס עוד לחץ לבית. אמא ואבא לא יכולים פתאום להיות הגננת הכי טובה, יש עליהם כל כך הרבה לחצים, אנחנו רוצים להקל עליהם. פרופסור נעמה, צבא פה, אני מתחיל פשוט את השם שלך, את יכולה בינתיים לסיים את התשובה, כי זה קצת לחצות את כל ה... תדעת, לחצות את כל הגשר. תודה רבה לך, בקיצור. בסדר? ערב טוב, תודה. ארי שטיינברג, מילות סיכום שלך. מה בעיניך, היית פה באולפן, שמעת את מנכ"ל משרד הכלכלה, שמעת את דודו הולצמן, בעיניך, מה הסיפור בסוף הכי חשוב? הסיפור הכי חשוב... ואיך אתם יכולים לעזור? הסיפור הכי חשוב זה ערבות הדדית, והסיפור הכי חשוב הוא עכשיו לדאוג, הממשלה חייבת לדאוג לעסקים, התושבים צריכים לדאוג לעסקים, כולם צריכים לדאוג לעסקים, לא בשביל עסקים, בשביל עצמנו. אם לא נסגשג פה ולא נדאג אחד לשני, אני אהיה איתך תמיד קודמים, חייבים. לא לייבא, לא לקנות בחוץ, לא עליבאבא ולא שום דבר, רק תוצרת הארץ. אנחנו את שלנו נעשה. ארי שטיינברג, מנכ"ל מועדון הצרכנות השמורת, חשבתי שעובדים עליי, מתברר שאתם קיימים? קיימים, ביג טיים קיימים. לא הבנת מאיפה זה בא. דודו, אולי תוציא אותנו כבר לפרסומות. אתה רוצה פרסומות? אני רוצה פרסומות, צריך להתפרנס פה, מה אני אעשה? מה לעשות? אין ברירה. פרסומות. טוב, דודו, עכשיו אני מכניס אותך פה לעניין תחום מגזרי. אני אומר ערב טוב לשמואל שטח. ערב טוב. הוא מהשטח, הוא מהעיר לודג'. לודג' זה העירה חשובה בפולין. בפולניה, ליד רמלה. כן, הוא מנכ"ל תנועת נאמני תורה ועבודה. עכשיו, בחור... אבל הסברת לי... מהציונות הדתית, כן. אתה שומע תורה ועבודה... אתה אומרת לי שמאלני. אתה שומע... כן, אבל יכול להיות שאני טועה, כי הדברים מתפתחים. אנחנו נתחיל איתו יפה. הייתה, יש החלטה לפתוח מקוואות לגברים ולשיר תפילות ה-19 איש. מה עמדת תורה ועבודה? יש כאן המון שאלות של פיקוח נפש. דודו, תעזור לי. והן נורא מורכבות. כן. אני לא מתייחס לסוגיית התפילה, כי היא באמת מורכבת, וגם על זה יש דיון ככה. זה שזה מורכב, אנחנו יודעים, שמואל. אבל על מקווה גברים, רבותיי, זה לא הלכה דאורייתא, זה אפילו לא דרבנן, זה מנהג בלבד. הפגנה יותר חשובה ממקווה? שאלה מצוינת, אני חושב שההפגנה, לטעמי, שהיא מלפי, שהייתה שערורייה. בהלכת ישראל, במקורות,
מה יותר חשוב, הפגנה שממלאה את הרחבה בהבימה, שבעיניי הייתה מבישה, מטורללת, של אנשים מפונקים שלא הבנתי מה הם עושים שם, מאות אנשים, לעומת, תשמע, הכל בסוף, תראה, צריך סטנדרט אחד, אתה מבין? אני גם חושב. אם כולם שומרים, אז אני מבין מה שאתה מדבר על מיקווה, שאתה אומר שזה נוהג. אם בהבימה מופיעים מאות אנשים, מה אתה רוצה מהאנשים שהולכים למקווה? אני גם חושב שלאשר 1,000 איש במקום כמו הבימה, זה שערורייה. עכשיו, אז זה השאלה שדודו הולצמן שאל אותי, שמוליק, תשמע את הקטע. מה דודו הולצמן אומר לפני התוכנית? הוא אומר לי, תראה, תנועת תורה ועבודה, הם לא דיברו מילה על הבימה. הם מדברים רק נגד מקוואות. אני מבין את הקטע? אבל אני רוצה לעזור לך גם כן. אני אומר לך, תבין את הקטע? אבל אני אומר לך, והשאלה היא למה? אני אומר את זה כאן בצורה ברורה, שאני חושב שזאת שערורייה, שכך 1,000 איש הגיעו למקום מסוים. אבל למה רק שאני שואל אותך, למה על מקוואות אתם מוצאים את הדעה שלכם, וכשבהבימה הופיעו מאות אנשים, לא דיברתם מילה? כי אנחנו מתעסקים כתנועה בסוגיות דת ומדינה, בהקשרים של יהדות ודמוקרטיה וישראל וכו'. אבל זה בדיוק העניין. אבל הפגנה היא, הפגנה היא חלק מעניין של דמוקרטיה. אז אתה לא יכול לברוח מזה ולהגיד שאתה לא מתעסק עם זה. נכון, יהדות אני, אני אומר לך כאן. יהדות אני מבין. אני אומר בצורה ברורה, זו שערורייה שאלף איש הגיעו, והמשטרה לא הייתה צריכה לאשר את זה. עכשיו, אם אנשים מסוימים עושים טעות, אנחנו צריכים עכשיו, הממשלה צריכה לאשר עוד טעות? הרי אנחנו כולנו מתחת לגשר הזה, וכולנו בבעיה. למה אתה לא מקים כל צעקה על עניין 19 איש שמותרים להתפלל? זה אני לא מבין את המספר 19. 19 כי 20, מניין זה 10. תפתח מניין חדש. 19 זה, אז אתה צריך מניין חדבר. אתה יכול, ב-20 אתה יכול לעשות שני מניינים נפרדים. נו, ומה הבעיה? ב-19 אתה לא יכול. אבל 1,000 איש אפשר ו-20 איש אי אפשר. אני אצל אותו, זה תורה ועבודה. הוא יסביר. אני לא מצליח להבין את זה. הפולמוסים כאן. אתם נגד מניין גם? לא, אני חושב שאם, שוב, במקום פתוח לגמרי, אנשים, אני באופן אישי מתפלל, התפללתי הבוקר במניין המרפסות שלי, מה שנקרא. שוב, אם זה בגדר, בצורה שהיא בסדר ופתוחה לחלוטין, אני לא רואה בזה בעיה. ושוב, גם כאן, רבנים אמרו בצדק, רבותיי, תפעילו את השכל, אם המקום הוא יותר מדי... תראה, אתה אומר שאתה מתעסק בנושא דת ומדינה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. תפעילו את השכל, אבל רבותיי, מקווה גברים זה מתחת... שמוליק, בוא נראה את העומד. זה ברור כשמש שיש פה החלטה שהיא לא הגיונית. שמוליק. שמקווה הוא דבר... שמוליק, אתה מתעלם, אני אגיד לך למה אתה מתעלם. בוא ננסה לרדת לעומק טיפה, תשמע. בסוף, יש פה שיח של קבוצות ישראליות. ובסוף, ממשלת ישראל לא במקרה קבע שההפגנה היא הדבר הכי חשוב. אני רוצה להסגיר שבמגילת העצמאות המילה דמוקרטית לא מופיעה בכלל. יהדות לגווניה מופיעה מלא פעמים. אני דמוקרטי, רגע דודו. אני בעד דמוקרטיה, אני בעד הפגנות. רק ברגע שאת זכות ההפגנה, ממשלת ישראל הימנית, היא מפלגות דתיות שומרת, ומצד שני זכויות בסיסיות של קהילות דתיות, היא לא שומרת, שמוליק, נוצר מצב שקובע הטון במדינת ישראל, קובעים, אתה כאיש דתי צריך לפחות להסכים עם זה, שדברים חילוניים כמו הפגנה, יותר חשובים כמו דברים דתיים, כמו תפילה, וזה מקומם. ומתי אתה מגיע? אתה אומר, מה פתאום מקווה? אבל אתה לא יכול להתעלם מההקשר, מהשיח. בסוף, כל שיח תקשורתי הוא סוג של מסגור. ויש פה, זה סיפור גדול. והסיפור הוא שמפלים את האוכלוסייה הדתית לעומת האוכלוסייה החילונית. תענה לי. ולכן, אנחנו לא התעסקנו בכוונה בסוגיה של תפילה מול הפגנה, כי באמת יש פה את כל הסיפור הזה שאתה תיארת. אבל מניין, רבותיי, מקווה, זה פשוט צועק לשמיים שיש כאן החלטה שהיא לא הגיונית פשוט. שהיא מונעת כנראה ממישהו שדחף את העניין הזה ככה בישיבת הממשלה. ועל זה הזדעקנו, אני לא דיברתי על התפילה. מה המספר שמותר? 3 נדמה לי, במקווה. 3 אנשים, אבל מקווה זה מקום סגור, זה לך, ומקום שאתה בלי כפפות, אתה יודע איך נראה מקווה גברים. זה אפילו, אני יודע. זה אפילו לא המורכבות של מקווה נשים, שהיא באמת מורכבת יותר ונקייה הרבה יותר, כמובן. וגם אחרת מבחינה מספרית. לגמרי, ואתה יכול לשלוט על זה ולנקות את זה וכולי, וגם שם היה פולמוס שלם, פולמוס פנים דתי, אבל רבותיי, במקווה גברים זה אפילו לא מנהג, זה מנהג של קבוצה מסוימת. אתה יודע, אם אני מנסה... וזה צורך לשמה. אם אני מנסה קצת להבין באמת מה הניע אותם, בקבלת ההחלטה, אני אומר, כתוצאה מזה אולי, שלמעלה מ-50% מהנדבקים בא מהמגזר הדתי, אז הם אמרו, זה כן והרבה לא. ולכן אני חושב... מה זאת אומרת, מה, התירו משהו מסוים, אתה אומר? אומרת, הם הרבה באו ואמרו, כמו שמוליק. לא, כמו שמוליק שאומר, למה לא פה ולמה לא פה ולמה כן פה, הם אמרו, הרבה לא ומעט מאוד כן. אני חושב שהם פחדו מזה. זאת הערכה שלי, בגלל שהתבטא נתניהו את שמוליק בסוף, אני אומר לך לסיום, שמוליק תשמע, בסוף איכשהו, דיברנו על זה גם לפני השידור, תמיד תורה ועבודה בסוף תבוא, ואתה תגיד בדבר נגד המקווה. יכול להיות שאתם צודקים, אבל לא שומעים אתכם במקומות אחרים, איכשהו תמיד ההתנגדויות והדעות שלכם תמיד מוטבעות מצד אחד, לכיוון מאוד מסוים. לכן לא דיברתם מילה על הבימה,
למרות שאתם תנועה דתית דמוקרטית, אבל כן מדברים על המקווה. אני נותן לכם עצה ביחסי ציבור. דודו אולצמן היה מומחה ליחסי ציבור הרבה שנים. נסו לראות טיפה יותר מגוונים. שלוש פעמים אמרתי כאן שזו שערוריה ביחס למה שקרה. כי אני שאלתי אותך. ואני גם, ואנשים כתבו ואמרו וכו' וכו' וכו', ואתה מתעלם מזה. ולעומת זאת שאני אומר על המקוואות, ששוב, אין לזה הצדקה. הוא לא מבין אותי. משום כיוון. אבל אני אומר, ואנחנו אומרים, עמדות, אנחנו כל הזמן מוצאים עמדות לצד הזה ולצד הזה מכל כיוון. איך אומרים? הזמנת אותי לכאן על הסוגיה של המקוואות גברים. עזרת לנו. והמקוואות גברים הילכו לאלמה, היא לא דאורייתא, לא דרמלא, לא שמואל. שמואל שטח, מנכ"ל תנועת נאמני תורה ועבודה. הסברת את דבריך, גם אם אנחנו לא מסכימים. תודה רבה לך, נמצא איתנו על בסקייפ, דוקטור חי איתן כהן, ינורג'ק, מומחה לטורקיה. שלום שלום, ערב טוב. מה זה ינורג'ק? ינורג'ק זה השם, שם המשפחה שהטורקים הטילו עלינו ב-1934. למה הם הטילו את זה? כי לטורקים לא היו שמות משפחה, למשל אבא שלי הוא דוד, אז הייתי אמור להיקרא חי בן דוד. אז הטורקים לא פשוט לא, לא דאותלו, לתת, היה שר, היה כאילו שר החוץ הטורקי, שזה בן דוד, דאות, נכון, דאותו בלו, אז את לך נכון. ככה צריך לקרוא, נכון? נכון, נכון. אני גם דבוטולו, אבל דבוטולו אחר, כי אבא שלי הוא יהודי, מן הסתם. טוב, בואו נדבר על העניין, בואו נתחיל. טורקיה, למעלה מ-80,000 נדבקים בנגיף. ארדואן מנצל את המצב, עוזר לטורקיה, מבין את גודל האירוע. מה קורה בטורקיה? אז כפי שאמרת, המספר הנדבקים עבר את הרף של 82,000. נכון להיום, המספר המתים עומד ב-1,890. למען האמת, התמונה מדרדרת בעיניי מיום ליום, ואני גם לא כל כך קונה את המספרים והסטטיסטיקות של משרד הבריאות הטורקי, הם לא נראים לי שהם נאמנים, ואנחנו מבינים כי הקצב הגידול גם של המספר המתים וגם של מספר הנדבקים במחלה זה די עקבי, זה לא משתנה מבחינת האחוזים וזה לא עולה על הדעת. כן, תגיד לי, האם פורסם שטורקיה שלחה סיוע ועזרה לישראל? עוד הפעם בבקשה. ציוד, האם טורקיה שלחה ציוד רפואי לישראל? אז למיטב הבנתי זה לא סיוע הומניטרי, למיטב התרשמותי מהתקשורת הממוסדת שישראל רכשה בכסף את הציוד הזה, אבל ככל הנראה בגלל כל מיני בעיות דיפלומטיות מול רשות הפלסטינית ורצועת עזה, אז אני חושב שהטורקים עדיין לא שחררו למיטב ידיעתי, אבל אני שוב מדגיש שזה בשום פנים ואופן זה לא סיוע הומניטרי, אלא זה רכש, רכש עם כסף. נשמע שאתה לא מת על ארדואן. תגיד לי, האם ארדואן מנצל את המצב כדי להכביד את ידו על הדמוקרטיה השבירה גם ככה אם קיימת בכלל בטורקיה? אז חשוב מאוד לציין, התשובה היא כן, התשובה היא כן בהחלט. למשל, אני אתן לך דוגמה מאוד מוחשית. ראשי ערים, איסטנבול ואנקרה, שהם נבחרו על ידי העם, והם חברים במפלגת העם הרפובליקנית, הם התחילו להרים את הכפפה בעצמם, והם התחילו לגייס כספים לנזקקים. ופשוט ארדואן התחיל להפעיל לחץ על שר הפנים הטורקי לסולימן סוילו, וסוילו פשוט החרים את כל הכספים שהם התחילו לגייס, ואמר, אתם לא יכולים להקים פה מדינה מתחת למדינה. כלומר, ארדואן אפילו לא סובל שאחרים מנסים לסייע לעם הטורקי הפשוט. המצב באמת גרוע שם מבחינת הכלכלה, הלירה הטורקית עוד הפעם רואה את השפל, חסר תקדים עוד הפעם, 6.9 לירה, כאילו דולר אחד שווה ל 6.9 לירות טורקיות, שזה מזכיר לנו מה שקרה לפני שנתיים מול ארצות הברית, היה איזשהו משבר דיפלומטי מול ארצות הברית, ואנחנו נכון להיום רואים את אותם המספרים, שזה באמת מאוד מדאיג בטורקיה, כלומר האזרח הטורקי פשוט הופך להיות יותר ויותר עני, גם בגלל ברור, האם זה גורם לסוג של התקוממות, או למרמור, או מסכן את השלטון בצורה כזו? חשוב מאוד לציין, בינתיים לא, ארדואן הוא אלוף בתעמולה, והערוצי הטלוויזיה פשוט מנסים כרגע לשדר, כאילו בכל מדינה בעולם, במיוחד ארצות הברית, איטליה, ספרד,
הם לא יוצא דופן, ברור, ברור. אני רוצה להספיק שעון. המצב שלהם הם הרבה יותר גרוע, אז אנחנו חייבים להתפלל שאנחנו... להגיד תודה, כן. שאלה אחרונה לסיום, למרות שיונתן רוצה שאני אסיים איתך. האם המצב בטורקיה מרגיע את שאיפות ההתפשטות של ארדואן? אנחנו יודעים שהוא רצה להגיע לאזור הים הלובי, ללוב, ואז ליצור מצב שכל מזרח הים התיכון בעצם הוא טריטוריה כאילו טורקית. היו כל מיני דיבורים כאלה. מה המצב בעניין הזה? אני חושב שקורונה זה משהו אחר, עסקים כרגיל, עדיין עסקים כרגיל. עסקים כרגיל, גם נמצאים עדיין בלוב, עדיין שולחים לשם תחמושת, במיוחד מזלטים, וגם פועלים בסוריה. אני חושב שבוא נתייחס לקורונה כמו סוג של פרסומות. בוא נדון מה יקרה אחרי הפרסומות. דוקטור חי איתן כהן ינורג'וק. ינורג'וק, זה בסדר. ינורג'וק, ניסיתי. תודה רבה לך, ערב טוב. כל טוב. הועלת לנו מאוד. ערב טוב לעודד רביבי, ראש מועצה המקומית אפרת. ערב טוב. מה שלומך? ברוך השם. כמה חולי קורונה יש באפרת? ברוך השם, מצבנו טוב. התחלנו עם 64. תגיד לי, מה זה? זה מסיבת פורים. מה זה? זה מסיבת פורים. הרביבי, אני רואה את החיוך השבב בקצה. תראה, בוא, אני יכול להסביר את זה בשתי פינות. אחת הייתה מסיבת פורים. דבר שני, מהר מאוד זיהינו שמגן דוד אדום לא עמדו בקצב הבדיקות. הקמנו יחידת מתנדבים, עשינו בדיקות שמשכנו אותם מירושלים, וברכב של המועצה הבאנו אותם לירושלים, ובשלושה ימים הראשונים מספר הבדיקות שבוצעו באפרת היה זהה לירושלים. די. מה לעשות, עיר אחד חלקי 100, ביצענו את אותה כמות בדיקות, אתה עושה הרבה בדיקות, אתה מגלה הרבה חולים. הגל השני של החולים היו בני אותה משפחה, ובעצם אנחנו כבר 13 יום בלי חולה חדש, ורק מחלימים, היום שומרים אנחנו... שומרים על סגר במקום? יותר ממקומות אחרים? לא, שומרים על כללי ההתנהלות שקבע ממשלת ישראל, אם אנחנו מבינים אותם, ולפעמים לא מבינים אותם, אבל בגדול אנחנו במגמה של נסיגה, והיום אנחנו כבר עם יותר מ-60% מחלימים, ובעזרת... טוב, עודד, אתה איש רב פעלים, יש לנו כמה נושאים לדבר איתך, בואו נראה מה נספיק, בסדר? בואו נתחיל קודם כל ערב יום השואה, שמתקרב, דווקא רוצה להתחיל עם זה. אתה מיוזמי זיכרון בסלון, נכון? והפעם... הרחתי אצלי בבית. בסדר, בואו, אנחנו מפרגנים לך פה בערוץ 20 מרימים. תלך איתנו, מה אכפת לך? תודה. קיבלת מחמאה, נכון? לא ככה? קשה, קשה. כן, כן, בדיוק. הפעם זה יערך בזום, בוא תספר לנו מה זה הדבר הזה. כל העידן הזה, דווקא לאוכלוסיית המבוגרים, הוא הרבה יותר מאתגר. מצד אחד אנחנו רואים בתקשורת, ניצולי שואה אומרים, עברנו את השואה, נעבור גם את זה. מצד שני, אנחנו ראינו את התקופה שהייתה לקראת ליל הסדר, אנשים היו בחרדה, מה יקרה סביב ליל הסדר? ובעצם כבר בליל הסדר, אנחנו עשינו בשעות הצהריים, יום לפני זה, זום לכל האוכלוסייה של הוותיקים, ואז גם התחלנו לגלות פערים טכנולוגיים. וכדי לגשר על הפערים הטכנולוגיים, התחלנו להביא בני נוער שיסבירו לאוכלוסיית הוותיקים איך מפעילים את הטכנולוגיה הזאת. אז התגלה פערים עם מכשירים. אז בעזרת מיזם הלא סבתא, הצלחנו להביא טאבלטים לבתי אב שאין להם מכשירים חכמים, כדי שגם הם יוכלו להיות בזום, ובעצם אנחנו מצליחים עם הטכנולוגיה, למרות פער הגילים, לחבר את האנשים האלה. זה פרויקט ארצי? לא, זה פרויקט שבאפרת. רק באפרת. כמה אנשים יערכו זיכרון בסלון אצלכם? לדעתי אנחנו נגיע למצב של מאות אנשים שמשתתפים בזה. מאות אנשים? כאשר, רק באפרת, כאשר... אחד הדברים ששמנו לב בסוף, גם כל הזום הזה, חסר המגע האנושי, ומחר, כמה דקות לפני 20:00, לפני שיום הזיכרון ייכנס, מחוץ לכל בית של ניצול שואה, וכשאני אומר לך, זה עוברת לצמרמורת, יעמדו שני בני נוער, עם חולצה לבנה ודגל ישראל, וידליקו נר זיכרון מחוץ לבית של אותו ניצול שואה. באמת, קודם כל, עודד כאשר, פותח, כל הכבוד. כאשר, ואני אומר לך, באמת, קשה לי להגיד את זה, כי עוברת בצמרמורת, אנחנו מבינים שזה לא ייגמר בהדלקת נר הזיכרון. כשאותו ניצול שואה, ויש לנו ברוך השם 30 ניצולים באפרת, יראה בחוץ את זוג הנערים האלה, אני בטוח שיתפתח שיח, יתפתח מפגש בין דורי, ובסוף אנחנו נעבור את התקופה הזאת, רק אם נצליח לגשר על הפערים הבין דוריים. אתה בן למשפחת ניצולי שואה? סבא וסבתא שלי, שניהם איבדו בני זוג בשואה, שניהם היו נשואים, שניהם איבדו ילדים בשואה, ברחו, הביאו לעולם את אמא שלי, והסיפור הזה, את הסיפור שלהם מעולם לא שמעתי. מאיפה הם? פולין. פולין, איפה בפולין? כפר שנקרא פינסק. פינסק, כן. יש גם, אוקיי, יש עיר בשמינסק. אני איתך, אני רוצה לשאול אותך שאלה שתשמע לך תמועה. אתה מכיר אותי, דודו, תחשוב גם אתה. תגיד לי, אני כל הזמן, כל יום שואה מגיע, ואני פשוט שואל את זה. מה נותן אם אתה תענה על השאלה הזאת?
תגיד, למה קרתה השואה? למה קרתה השואה? כתוב, רק עכשיו קראנו את ההגדה של פסח. בכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו. אין מה לעשות. אנחנו עם מוצלח, מקנים בנו. זהו, בגלל שאנחנו עם מוצלח ומקנים בנו, אתה יודע, קרתה שואה ארורה ואיומה כזאת, של מיליונים להשמדה, כי אנחנו עם מוצלח. עודד, עודד, דבר איתי את האנושי, בכלל לא הפוליטיקה שלך. עודד, אני דור שני לשואה. לא דיברנו על זה, תגיד לי מה אתה חושב. אני דור שני של שואה, אוקיי? שני ההורים שלי חוו את השואה בצורה קשה מאוד, אוקיי? אני יכול להגיד, זה גם קשה לי, כיוון שזה עצור בתוכי, כיוון שאף אחד מהם לא דיבר, כמו שאתה אומר, וכשאחרי שאבי נפטר, אז האחות התחילה לדבר, ותכף הלכה גם היא לעולמה, לעולם שכולו טוב, ואני אומר לך, השואה קרתה מכיוון שמאשימים כל הזמן את היהודים. וגם היום... לא הבנתי. רגע, רגע. לא הבנתי, הקורא השואה קרתה, כי האשימו יהודים? לא, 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 תקשיב. השואה קרתה מכיוון שהייתה בעיה כלכלית, אוקיי? האשימו בת היהודים. ברור, ואז בעצם... בעצם היטלר עלה לשלטון, אוקיי, המפלגה הנאצית עלתה לשלטון, אחרי השפל הגדול של 29. כל העולם היה במשבר כלכלי. וכתוצאה מהנקודה הזאת, בעצם הלכו והאשימו את היהודים. קראת את הספר ריק והם גרמנים? לא. קראת את הספר ריק והם גרמנים? אבל בוא, אתה לא חולק עליי. מה שאתה אומר זה, בגלל שאנחנו היינו מוצלחים, אז הפילו עלינו את האשמה. אבל אני תמיד אוהב דווקא את התשובה של הרב לאו. שהרב לאו, יהודי, דתי, מאמין, היה רב הראשי ישראל. תמיד בלי שרד, הוא... שרד, ואתה שואל אותו, איך אתה מסביר, איפה היה אלוהים בשואה? והוא אומר, אני לא יודע להסביר איפה היה אלוהים בשואה. אני רק יודע דבר אחד, שאם אני אקנע ואגיד שלא היה אלוהים בשואה, אז בעצם אני ממשיך לעזור להיטלר לממש את זממו. ולכן, כיהודים מאמינים, אנחנו לא תמיד יודעים את החשבונו של מה שקרה שם, אני מסתכל היום על הסכסוך... האמת, לא שאלתי אותך על הפן התיאולוגי. לא שאלתי אותך על מקום השאלוקים. אני שואל אותך למה קרתה השואה, אבל לדעתי עוד מוקדם לדון בזה בצורה רצינית, אז נשאר... יש לך בכלל דעה? יש לך בכלל דעה. יש לי דעה מאוד ברורה ומגובשת. יש דעה בכל דבר. נכון, אבל אני פוחד להגיד אותה. למה? למה אתה פוחד להגיד אותה? אסור, זה מוקדם מדי. זה מוקדם מדי, אסור לדבר על זה. אבל בוא נתקדם הלאה. תשמע, עודד, אתה גם במועצת ישע. אני רוצה לשאול אותך דעתך. נתניהו, צריך להקים ממשלת אחדות, או לנסות ללכת לבחירות, או ממשלה צרה. אתה נדמה לי, הגעת לוושינגטון, היינו שם ביחד, נדמה לי... היינו שם ביחד, אני חושב שבסיפור של ממשלת אחדות אני ואתה נמצאים באותו עמוד, אם לא שינית את דעתך מאז שכתבת הדבר האחרון שכתבת בסוגיה הזאת, אין ספק שהמחנה הימני היה רוצה לראות הרבה יותר מתאהבתו בידו בעת הזאת, בקריאת הסקרים... אתה אומר את זה כאחד שרוצה ריבונות כמובן. בקריאת הסקרים ובהבנת הפוטנציאל. יחד עם זאת, ואנחנו חייבים להבין את זה, ואני חושב שלעיתים אנחנו שכחנו את זה בהתיישבות, פעם היה מושג שקראנו לו להתנחל בלבבות. הבנו שזה לא מספיק שאנחנו נהיה ראש החץ ונהיה צודקים ונגיד לכולם אתם טועים, אנחנו חייבים שמאחורינו יהיה מסה קריטית של עם ישראל שיבין מה אנחנו רוצים. ובעת הזאת, שיש למעלה ממיליון איש מובטלים, שיש משבר קורונה שאף אחד לא יודע איך לצאת ממנו, שאנחנו רואים את הפילוג ואת הקרע בתוך העם, חייבים שיהיה מפץ שיקרא לאחדות, לפרק זמן שיצליחו איכשהו לאחות את הקרעים, את כל הדיונים... הפוליטיים על ימין ועל שמאל, אפשר יהיה לנהל גם יום אחרי זה. אבל... אתה חושב שזה תהיה טעות עם ראש הממשלה? תראה, יש פה... אנחנו לא יודעים מה קורה. האם לדעתך נתניהו ייתה אם הוא לא יחדום על אחדות עם גנץ? אני חושב שראש הממשלה... תסתכל, תסתכל רגע. אני חושב שראש הממשלה... יאללה, עודד, תן לנו. אני חושב ש... איזה מזל אתה, אגב? אני דלי, איך זה קשור, אני לא יודע. מזל אוויר, בסדר, נו. אני חושב שראש הממשלה, והוא מודע לזה. כן. הסקרים של היום לא יודעים לנבא בחירות עם למעלה ממיליון איש מובטלים, עם איך, שלא יודעים איך הקורונה תיפטר, וכל הטענות וכל האשמות יבואו, אם חלילה ייפול עלינו בחירות, זה ממש לא הזמן, ולכן אני מקווה ומצפה, ואני אומר עוד פעם, כאיש ימין, שברור לי שאנחנו משלמים מחיר שאנחנו לא נצליח... אתם משלמים אבל את המחיר הכי כבד. מה זה? אתם משלמים את המחיר הכי כבד. בוא, כעורך דין לימדו אותי, כשפשרה כואבת לשני הצדדים, סימן שזאת הפשרה הכי טובה. כל צד בטוח שהוא שילם את המחיר הכי כבד. אני יכול להגיד לך, כששמעתי גם את ראשי המחנה שלכם, אתם תשלמו את המחיר הכי כבד, ולא בטוח שאתם תהיו בפנים. חברים, דודו וולצמן, תודה רבה לך. עודד רביבי, רק התחלנו, מאוד מעניין. יישר כוח גדול על הפרויקט של הזיכרון בסלון, באמת יפה ומרגש. העניין של הדגלים, נר זיכרון בכניסה לבתים, כמו שציינת. ככה, אני צריך להגיד לכם את זה ככה. קודם כל, תודה ליונתן ומוסי. דבר שני, אחרינו, אתם מוזמנים למסע, לכתבה, מתי בעצם?
כן, הכתבה, אתם תראו טעימה עכשיו. יהיה גם את הכתבה המורחבת. ינון מגל ואני יצאנו לבני ברק. אתם מוזמנים לראות. לא בני ברק, יונתן. דרום תל אביב הפעם. אתם מוזמנים. ואחריי, אמיר יבגי, 8, אל תלכו לשום מקום. אני אהיה פה גם מחר, 7:30. 7:30, אני כבר מבולבל בזמנים. חברים, להתראות.